Tom. אורן? כן. אז ככה, לפני חודש, חודשיים, עד עכשיו, אני לא מרגיש טוב, אני לא מצליח לישון. אני חושב שאולי זה מגרנות. יש לי כאבי ראש, עייפות. אני לא מרגיש טוב. יש כאבי גרון או שיעולים? מה? יש כאבי גרון או שיעולים? אני כמעט שמיע, אני כמו שפתיים. יש כאבי גרון או שיעולים? שיעולים, כן. היה לי משהו דומה לזה לפני שנה. כן, אני רואה פה סינוסיטיס. טוב, בואו נבדוק אותך. תשב על המיטה ותוריד את הג'קט, בבקשה. תוריד את הג'קט ותשב על המיטה. תוריד את הג'קט ותשב על המיטה. אוקיי. תנשום עמוק. אני לא מבין מה את אומרת. אני צריך לראות... אני חייבת שתשב ישר. אבל אני צריך לראות את השפתיים. אז אני אדבר יותר חזק, בסדר? תנשום עמוק. בסדר. אני בודקת לך את הסינוסים, תגיד לי אם כואב. כואב? כן. וכאן? לא צריך לצעוק, אני רק רואה שפתיים. סליחה. בוא נחזור. טוב. אני רואה שחזר לך הסינוסיטיס. אני אתן לך מרשם לכדור שיעזור לייבש את הנזלת. בסדר? בסדר. הגעת לכאן עם מלווה? אני לא צריך מלווה. אתה תסתדר לבד עם המרשם? בואו, אני יודע לקרוא. אוקיי. בבקשה. תודה רבה. ביי, להתראות.